רגע לפני פורים נספר לכם על המשפט פורים ויום הכיפורים הוא בחינה אחת. יום כיפורים פירושו כמו פורים, כך אמר מייסד חסידות חב"ד רבי שניאור זלמן מילדי. ובאמת נשאלת השאלה, מה פשר הדמיון שבין המילים פורים וכיפורים? לכאורה אין שני הפכים מובהקים מאלה, אבל כיוון שבשפתנו אין מקריות, מתברר שיש ויש קשר. אז למה התכוון רבי שניאור? שלום לדוקטור דניאל רייזר, מרצה לקבלה וחסידות בחוג למיסטיקה ורוחניות במכללה האקדמית צפת. שלום וברכה. מה מקור המשפט הזה שרבי שניאור זלמן מילדי חזר עליו, פורים כיום הכיפורים? כן, בהחלט, המקור הוא לא הראשון, והוא הרבה יותר קדום לו כבר מהמאה ה-13. מדובר בביטוי שמופיע בספר קבלה תיקוני זוהר, שם זה מופיע בארמית למעשה. בלשון הזאת, פורים התקיירת על שם יום הכיפורים לעתידין להתענג בי ולשינוי אלי מעינוי לעונג. תרגום לעברית, הכוונה היא שחג הפורים נקרא על שם יום הכיפורים, שכן ביום הכיפורים בעתיד עתידים להתענג בו ולשנות אותו מעינוי לעונג. זה המקור. לאחר מכן, ב-200 שנה האחרונות, בעיקר משתמשים בזה בצורה מקוצרת, במובן של פורים כיום הכיפורים, או אפילו לפעמים פורים כפורים. אז עוד פעם, תסביר, מה בדיוק הקשר? יש אנרגיה דומה לשני הימים האלה? טוב, באמת, יש כאן, יש את המקור, שמקור קבלי, אבל המשמעות היא באמת לא פשוטה. יש כאן משמעות לשני הכיוונים, למעשה. האם יום הכיפורים הוא כמו פורים, או פורים הוא כיום הכיפורים? בתיקוני זוהר למעשה דנים בכך שיום הכיפורים יהיה בעתיד כמו פורים, שזה פירוש מאוד תמוה, כי אין לו שום זכר במקרא, והוא גם נוגד את גישת חז"ל עצמה. זה גם לא, מה הקשר? זה כבודו במקומו מונח, וכמובן יום הכיפורים שהוא היום הקדוש ביותר ליהודים, יום שבו אנחנו צמים, יום מהתורה, שכבר ניתן לנו מזמן, ולא על זכר אירוע היסטורי. בפורים שמחים, משתכרים עד לא ידע, אוכלים, משתוללים, כאילו לכאורה הפוך. נכון, אז בחסידות באמת לקחו את זה לכיוון השני, לא שכיפורים הוא כפורים, אלא פורים הוא במעלה רוחנית של יום הכיפורים. ואני אקרא שורה אחת, אם יש זמן, מן הספר שפת אמת, אחד מהספרים המכוננים של חסידות גור, ששם הוא מנסה להסביר את זה. הוא כותב ככה, ואיתה, ומופיע, כיפורים כמו יום הכיפורים. ויום הכיפורים באים למעלה מן הטבע על ידי ביטול אכילה ושתייה ועינוי. כמו כן, בפורים על ידי משתה ושמחה יכולים לבוא גם לזה. במילים אחרות, זאת אומרת, לא חובה לצום, אפשר גם על ידי האוכל להגיע להתעלות. אפשר לפעמים להגיע בהחלט לא דווקא על ידי אוכל, אפילו יותר מזה, על ידי שתייה. כמעט ששותים ומשתכרים, יש פה איזה טשטוש של הזיהוי העצמית. אבל מה שאני חושב שמזהים פה בחסידות, שלמעשה יהיה יום שצמים בו, שזה יום כיפורים, ויום ששותים בו ומשתכרים, ואפילו קצת מתעודדים שזה פורים, השינוי הזה הוא רק חיצוני. אבל יש במהותם של פורים ויום הכיפורים יש משהו משותף, והוא שאנחנו שוברים שגרה. אנחנו שוברים את השגרה, חודרים את מעטה השגרה וחושפים את המעמקים הרוחניים שבאדם, שבהם הוא קשור לבורא עולם. עכשיו, ביום הכיפורים אנחנו חותרים את מעטה השגרה על ידי שמבטלים את הגוף, ובפורים על ידי שמשתפים את הגוף. וזה לא פלא אם כך שהחסידות אימצה את המשפט הזה והעצימה אותו, כי היא לא נטתה להתעלם מן הגוף, זאת אומרת, לגוף היה מקום. בוודאי, בוודאי. החסידות, בניגוד לקבלה, למרות שזה בהכללה גדולה, בקבלה אפשר למצוא התנכרות, ניכור לגוף, אפילו בחסידות, לפחות בראשיתה, בהחלט אפשר להגיד שיש חזרה לגוף. כלומר, מנסים לרתום את הגוף לעבודת האל. ולכן היו נגד סיגופים ותעניות. סיגופים ותעניות ופקירות היא לא אופיינית בכלל ליהדות. נפש בריאה בגוף בריא, זאת אומרת, זה הבית שלנו. אנחנו צריכים לדאוג לו. נכון. נכון, למעט ביום הכיפורים, וכמובן כל שאר הצומות שהם תקנו אותם חז"ל בגלל אירועים היסטוריים, הם לא למצב שלכתחילה, אף אחד לא היה רוצה שיחרב בית המקדש, ואז לצום על זה, אלא חוץ מיום הכיפורים שגם שם לא חייבים לפרש את זה שהמטרה היא לסבול, עינוי שם, אדם צם כדי להתמקד בתשובה, כדי להתמקד בתפילה,
אבל לא בשביל לסבול. כלומר, הסבל זה דבר יותר מאוחר, שמוצאים אותו בחסידות אשכנז הקדמון במאה ה-12, זה די אבל זר החסידות חזרה. ליהדות כשלעצמה, הנושא הזה של לענות את עצמך פיזית. כמו שאני מנסה לציין פה, יש מעגלים שונים, יש מעגלים שימצאו את זה ומאוד צפו אפילו לענות את עצמם, אבל בחסידות, אחרי, הייתי אומר, תקופה די ארוכה שכן היה התנכרות ומשיכה לעינוי הגוף, הפסיקו עם זה וטענו, זהו די, כבר לא צריך להתענות, שמו דגש על השמחה, ולכן פורים שבו עובדים את אלוהים לא רק על ידי הנשמה כמו ביום הכיפורים, אלא גם על ידי הנשמה וגם על ידי הגוף, רותמים את הגוף לעבודת האל, הפך להיות יום מרכזי, עד כדי כך שרב צדוק הכהן מלובלין, גם הוגה חסידי מאוחר שנפטר ב-1900, כתב שפורים הוא במעלה יותר גבוהה מיום הכיפורים. זה קצת הסחפות, אבל רציתי להעיר בעניין הצומות, רבי נחמן בערוב ימיו התוודע ואמר שהוא מאוד מצטער על הימים שהוא עינה את עצמו בצום, ועינה את הגוף שלו וסיגף את עצמו, כי זה החליש אותו, ואולי הביא עליו גם את מחלתו שהביאה בסופו של דבר למותו בגיל צעיר. אז אל תצומו, אל תתנדבו כל כך, רק שצריך. רבי נחמן עצמו באמת עשה את המהפך הזה בין השינוי הקבלי לחסידי, והתנתק באמת מההתנזרות הזאת שהייתה בראשית דרכו. אם אנחנו מדברים על היחס של החסידות לגוף ולנפש, איך היא מתייחסת במקרים ששניהם סובלים? נביא דוגמה באמת מתקופה קשה ביותר, תקופת השואה, גטו ורשה, האדמו"ר מפורסם, שאיבד באמת את כל משפחתו וסבל רבות, נרצח בסופו של דבר. האדמו"ר מפיאסצ'נה, רבי קלונימוס קלמי שפירא. עכשיו הוא כתב שם דרשות שנמצאו, נחשפו לאחר המלחמה, ושם הוא דורש, יש לו מספר דרשות בפורים מאוד מעניינות, כי הוא מתייחס לביטוי הזה, בתוך המצב הזה של התופת של השואה, לביטוי פורים כיום הכיפורים. אבל הוא באמת לוקח את זה למקום אחר, והוא הופך את זה למעין חובה דתית. הוא אומר, כמו שיש חובה דתית לצום ביום הכיפורים, כך יש חובה דתית לשמוח בפורים. אפילו בגיהנום הזה של השואה. עכשיו, אם תשאלי אותי אם אני יכול להבין את זה, התשובה היא בשום פנים ואופן לא. אבל לידי ראייה ששרדו, הם פשוט מספרים עליו, ואני גם מצטט מתוך חסיד שלו, שכתב ככה, שמחת הפורים של רבינו הקדוש באותה שנה הייתה במידה עצומה ונוראה שלא ראו בה מעולם, על אף יגונו הנורא ושברו בעריקת בנו הגדול ומשפחתו. אז כך הוא פירש את זה, חובה לשמוח כמו שגם אם אני לא רוצה לצום ביום הכיפורים, ההלכה מחייבת אותי, בפורים חייבים לשמוח, גם אם זה לא באיזון, גם אם זה מלאכותי, גם אם זה לא אמיתי, יש חובה לאדם. לסיום, כמה מילים על החוג למיסטיקה ורוחניות במכללה האקדמית צפת שאתה מלמד בו. טוב, באמת אני שמח על השאלה הזאת. זה חוג מאוד מאוד מיוחד. הייתי אומר היום שבתחום הקבלה והחסידות הוא החוג המעמיק ביותר, שמעביר קורסים מראשית הקבלה, דרך קבלת צפת, דרך... אתם לומדים את זה בצורה אקדמית או רוחנית? אתם מרחפים באוויר? לא. זה לימוד אקדמי, אבל יש פה שילוב. הייתי אומר שגם על זה אפשר להגיד פורים כיום הכיפורים, כי מצד אחד זה שילוב רציני. כמו יום הכיפורים, יש בו מחויבות, שיש במחויבות הזאת לא מעט עינוי, צריך להתייגע על מאמרים, שרובם באנגלית, יש פה מאמץ ויזע. אבל גם יש שמחה פורימית כזאת, שעוסקים באמת בדברים ניו אייג'ים, בדברים מרתקים, והקשר הטוב שבין הסגל לתלמידים, התלמידים עצמם, בהחלט יוצר אווירה שיש פה את השילוב של הרצינות האקדמית של יום הכיפורים עם השמחה של הפורים. יפה, כל הכבוד לכם, אשריכם. תודה רבה לך, דוקטור דניאל רייזר. פורים כיפורים וההפך. תודה. תודה רבה לך, חג שמח. פורים.